הדיבור על הסגר הוציא עשרות בעלי עסקים קטנים לרחובות. הגעתי לכאן כדי לשמוע מה הם חושבים על הממשלה החדשה. אני כועס, כי שום דבר כמעט לא השתנה. לא הגיוני שאדון שר האוצר, או לא יודע מי זה, הוא אומר, אני עכשיו הולך לעשות לכם סגר, ולא נותן לך להתאים. אז תגיד לי, מאיפה אני אביא אוכל? מאיפה אנחנו נביא אוכל לעצמאים? בסוף מה יקרה? אני הולך גונב. אני צריך להביא גונדי לבית, מאיפה אני אביא? עכשיו המדינה מה עושה? אני קיבלתי אס-אמס להשבת מענקי הקורונה. המדינה מתנהגת כמו איזה אחות מתבגרת, תחזרי את החולצה, תחזרי את החולצה, נתתי לך אותה. סליחה, נתת מתנה, מה אתה עכשיו רוצה את המתנה שנתת? סבבה, ואם זה ככה, מדינה יקרה, אז בואי תחזירי לי את השנתיים בצבא שנתתי לך, תחזירי את המעם, למה לא נראה לי את עושה משהו טוב איתו, וגם את הילדים התימנים שלקחתי, אם אפשר שתחזירי, תודה רבה. איפה הם? איפה הם? בכל זאת, למרות שזה כלל ידוע, רוב האחיות בארץ לא, כן לוקחות חולצה אחת לשנייה. כן, לוקחות, לוקחות ומשקרות. כי שלאחות יותר יפה, אין מה לעשות. למה שלאחות יותר טוב? הכל אצלה יותר טוב. אוקיי. הכל אצלה יותר טוב. אז אם לא התרגזנו עד עכשיו, בואו נדבר על מתווה החינוך החדש, שיצרה יפעת שאשא ביטון, שרת החינוך, דוקטור, יחד עם משרד הבריאות. אתה הבנת את המתווה? אפשר לדבר על המתווה, אבל מה נגיד עליו, כאילו, כל היודע הדבר שיפנה למערכת. שמעת על המתווה החדש שפורסם? כן, אבל לא כל כך הבנתי אותו. האם את מבינה את המתווה? אני מנסה להבין, אבל עדיין לא הצלחתי להבין. אתה תסביר לי את המתווה. כן. המתווה אומר... פתחנו טוב. קודם כל, 1,600,000 בדיקות סרולוגיות. כן. עכשיו, לך תסביר ל1,600,000 איש שאמורים להעביר את הילדים את הבדיקות סרולוגיות. מה זה סרולוגי בכלל? וזה הורים שנאלצו לזייף כל יום את האישור, הבן שלי בלי חום, הבן שלי. כתבו כבר מראש 30 אישורים. מה את מעדיפה? 10 בדיקות ביום או ילדה בבית? 20 בדיקות ביום, בבקשה. יש להם קטע שהם כל הזמן מופתעים מהקונספט הזה שנקרא לוח שנה. כבר שנת הלימודים החרדית נפתחת באלף באלול, מאז כאילו, מאז שהתחיל, מאז שנת אלף. מאז התנ"ך הם מתחילים את זה באלף באלול. כשיצחק אבינו הלך לבית ספר, זה היה באלף אלול. ופתאום נופל כאילו, אלף אלול, מאיפה זה בא? עכשיו החרדים חוגגים בעברי. אם אפשר שאלה רק, למה לא מסדרים לנגיף קורונה פגישה עם יפה בן דוד? וואו. זה אנחנו פה, מבזבזים את הזמן. זה הפתרון. מבזבזים את הזמן, באמת. שעה. עם יפה בן דוד. 10 דקות. 10 דקות, באמת. הוא מתקפל, הוא הולך לקפיטריה, לוקח לו כמה משהו לאכול והולך לפה. מה המפתח שלך למלחמה בקורונה, עקיבא נורי? תוכנית 10 הנקודות. כן. ממשלת ישראל, עקיבא ואני זורקים לכם את סוד ככה, קחו. אחרי שפתרנו את בעיות הכשרות של ישראל, הנה אנחנו עולים למגרש בענייני הקורונה. בטח. לחסן את כולם. מי שלא התחסן בחלה בקורונה, ישלם את הטיפול. וואי, אני אוהב את זה שאתה יצירתי. מי שלא מתחסן, הוא מממן את הטיפול, ועושה לעצמו כתר בשן גם. קודם כל, בנט צריך לקרוא את הספר שהוא כתב. הוא קרא לספר, איך לנצח מגפה. איך לנצח מגפה. מה זה, משחק של מכבי תל אביב בכדורסל? גם לא כותבים ספר לדבר הזה, אבל באמת, מה קורה בסוף בספר? אתה קראת את הסוף? יש אפי אנד. כולם מתים? יש אפי אנד, אבל זה סיפור בדיוני. זה סיפור... מסיבות עיתונאים של קורונה, בלי פוליטיקאים, בלי כלום, בלי מי מדבר קודם, מי אחרי. יש בן אדם אחד שתפקידו... לעשות את המסיבות עיתונאים, ניקח מישהו מרגיע כזה, ניקח איזה... מה, לקחו עכשיו את נחמן שי. אתה תראה שתכף יהיו סמרטוטים רטובים מתחת לדלת, ואת המסקנטייפ הזה על החלון. וברדסים כולם, זה כבר חוזר. כן. המסכות. המסכות האלה. לכן האיום הוא לא כל כך רציני. אני אומר לך, נחמן שי, אני ב-91 הסתובבתי רגוע, חבל לך על הזמן. נחמן שי, מה זה, הייתי רגוע בטירוף. בוא, ספר להם למה היית רגוע לגמרי. כן, הייתי בירושלים, והטילים היו בתל אביב. חומה גדולה. הוא היה מרגיע אש. אדר לוי, תודה על הפרשנות. בשמחה, באמת. אנחנו צריכים לפתוח קליניקה. חייב. באמת. אני סטאג'רית. עם הידע שלך והיופי שלי. תודה רבה לאדר לוי.